מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלין גיק. כאן עומר, והיום אנחנו בעשר הנבלים הכי חזקים באבטאר. אז הסרטון אני אכניס גם נבלים מהאגדה של קורה, אז בואו נתחיל. במקום העשירי, צוקו. אז אני יודע שצוקו הפך לטוב, אך בתקופתו כנבל הוא היה מאוד טוב ומאוד חזק. הוא הצליח לתפוס את אנג כמה פעמים והבין איך לשלוט בברק די מהר, ולכן הכנסתי אותו לרשימה הזאת. במקום התשיעי, וואן שי טונג. אז אני מאמין שרובכם מכירים אותו, אך לא יודעים איך קוראים לו. אז אני אגיד לכם, אני מדבר על אנג'וב מהספרייה, וואן שי טונג. אז כן, אומנם הוא מופיע בפרק אחד, אך עדיין הוא נבל די טוב, כי הוא מאוד הקשה על החבורה לצאת מהספרייה, ובנוסף, רוח חזקה מאוד. במקום השמיני, קו. אז קו הוא גונה בפרצופים הידוע, ובעולם של אבטאר אתה לא רוצה להתעסק עם רוחות, בטח אם יכולים להיות די מפחידות. למרות שקו מופיע רק בכמה פרקים, קו הוא כנראה הרוח הסקורה ביותר באבטאר כשף האוויר האחרון. קו מסוגל לגנוב פנים שזה בהחלט כוח ממש חזק, ולכן הוא נמצא ברשימה הזאת. במקום השביעי, אמון. אין ספק שאמון הוא אחד הנבלים הכי טובים באגדה של קורה, ובנוסף לזה שהוא כל כך טוב, הוא גם חזק מאוד. כעצם זה שהוא למד לשלוט בדם באופן כל כך חזק, כבר מקנה לו את המקום השביעי. במקום השישי, אונלק. אונלק הופיע בעונה השנייה של האגדה של קורה, והאובססיה שלו לעולם הרוחות מאוד חזקה. ברגע ההשתלבות עם ואטו, הוא פשוט הפך למפלצת, ואחרי שהפך לאבטאר האפל, הוא היה כמעט בלתי ניתן לעצירה. במקום החמישי, קובירה. קובירה היא הנבלית העיקרית של העונה הרביעית והאחרונה של האגדה של קורה. הכישורים הפוליטיים שלה מדהימים, וכוחה אפילו טוב יותר. הצליחה להחזיק את עצמה נגד קורה בקרב אחד על אחד ואפילו ניצחה. והראתה פעמים רבות שהיא אחת מכשפויות המתכת הטובות ביותר על פני כדור הארץ. במקום הרביעי, אזולה. מגיל צעיר, המיומנות והיצירתיות שלה בכשפות אש רק גדלו ככל שהתבגרה. וכשאנחנו רואים את זה באבטאר, היא אחת הטובות בכשפות אש בעולם. היכולת שלה ליצור להבות כחולות בקלות ולהפעיל ברקים באמת מטורף, ואין ספק שהיא אחת מהחזקות. במקום השלישי, ואטו. ואטו, רוח של כאוס וחושך, יש לו את היכולת לתדלק אבטאר לרוע. כוחותיו של ואטו נובעים מתוהו ובוהו, שאותם הוא מאכיל. ככל שתוהו ובוהו גדול יותר בעולם, כך הוא חזק יותר. במקום השני, זהיר. זהיר הוא אינטליגנטי מאוד ויש לו שנים של ניסיון לחימה בזכות זמנו כמנהיג הלוטוס האדום. אף על פי שהתנסה לראשונה בכשפות אוויר, זהיר פיצח את היכולת לעוף, וזה משהו שרק בן אדם אחד הצליח לעשות. הוא אפילו ניצח את טנזן, ואין ספק שזהיר הוא בין האויבים הכי טובים של קורה. במקום הראשון, שליט האש אוזאי. במונחים של כוח, אני די בטוח שוואטו או זהיר יכולים לנצח את אוזאי, אבל במונחים של כוח פוליטי וכישורי מניפולציה, אוזאי מנצח את כולם. הוא לא פתח במלחמה 100 שנים, וחכה בסבלנות. גם כשפות האש שלו די חזקה. ולסיום, אין ספק ששליט האש אוזאי הוא הנבל הטוב ביותר, ועצם זה שהוא היה הנבל הגדול באבטאר אנג מוכיח את הטענה שלי. אז בסדר גובלים, אני הייתי אומר, זה הסרטון שלי היום. אם אהבתם תעשו לייק, ומה שאהבתם תעשו סאב. אם אתם רוצים להתקן על כל זמן חייה שעולה בערוץ, פשוט תלחצו לפעמון. ועד אז, ביי ביי!